בוקר טוב, יום רביעי, כ"ח בתמוז. אם כן, אנחנו עוסקים בסיפור של גבריאל. דווקא גבריאל הוא זה שקורא את הכתובת החצולת. פירוש המפרשים נראה דלקח היו נקראים. כי מה שגבריאל כתבו, כן, את הסיפור של ספר הזיכרונות, הסיפור של מה שמרדכי עשה, הוא דאמרינן, אין מלאכי השרת מכירים בלשון ארמי. זולת גבריאל שמבין ב-70 לשון. כן. כאן היה צריך לכתוב לשון פרסי שיבינו אחשוורוש, ולכך לא היה יכול לכתוב אותו זולת גבריאל. והנה בעד, היא כתב בעל שצר. דלא קלן כתבה למקרה. יש שתי דעות בגמרא. יש אומרים שהיה כתוב בלשון נוטריקון או אטבש. יש אומרים שהיה כתוב בלשון ארמית. מנה מנה תקלו פרסי. כשהיה כתוב בכתב אשורית ולא היה נהוג אז. ולכך לא היה יכול לקרוא אותו, רק דניאל. ביקשו המפרשים, למה באמת נכתב בלשון אשורית, בכתב אשורית, בלשון ארמית? מי לא נכתב גם כמכתב ארמית? והיא להגדיל דניאל? הרי בלאו הכי הוא היה אדם חשוב. ותרצו, דאין מלאכים, אפילו גבריאל, אף שמדברים בכל לשון. אבל הכתב אין כותבים רק אשורית שיש בו קדושה. כי כל אות מרומזת בתגים וקווים על שם הוויה ברוך הוא. ולפי זה, אף שבא גבריאל וכתבו עניין מרדכי בלשון ארמאי או פרסי, בכל מקום הכתב אי אפשר היה לכתוב, רק אשורית. ואיך היה אפשר לעבדי המלך אחשוורוש לקרוא, הרי הם לא מבני ישראל. וכך כאמר הגמרא, שהיו נקראים מעצמם, ובאמת לא קראו כלל, להיותם בלתי מכירים את הכתב. ומזה דייק הגמרא שגבריאל כתבו, כאילו היה נכתב מבני אדם, היה נכתב בלשון וכתב שניתן לקרוא על ידי משרתי המלך. אם כן, לא היה הנס לקרוא מעצמו. כל אימותא בניסא ממעטינא. אם כן, יש לה, אין לנו עניין להרבות בניסים. אלא מזה שאתה רואה שאף אחד לא היה יכול לקרוא, אז כנראה לא אדם כתב את זה, אלא גבריאל. חזו וראו כמה יקר ושבח לאדם עושה זכות, עד שאינו נמחק מעלה ומטה, וכמה נפיש לזכותי דמשה רבנו עליו השלום, אשר צדקתו עם ישראל אף לעתיד לבוא. אמרים להם, כשיבוא אהרון, יבוא משה עמם ללמדם תורה, כי כל גלות תלוי בשכחת התורה. כל זמן שאין התורה נזכרת על בוריה, אי אפשר להיות גאולה שלמה. ולכך לעתיד לבוא, שיהיו נזכרים הנשכחות, תהיה גאולה שלמה, ואז ימחה שמו של עמלק. וזהו רמז זיכרון בספר, כי מחו, כתוב זאת זיכרון בספר, כי מחו ימחה את זכר עמלק. והיינו, כשיהיה זיכרון בספר, שלא יהיה נשכח ממה שנאמר בספר, ואז יהיה נמחה זכר עמלק. אך איך אפשר לדעת הנשכחות? עלי אומרו בשמיים, אי אפשר דכתיב אלה המצוות. ולכן, לעתיד לבוא, יבוא משה, והוא יגיד כל הנשכחות. ואז תהיה גאולה שלמה. והנה ידוע, כי המן היו לו 10 פעמים 10 בנים, כנגד יוד כוחות הטומאה. וכל 10 הבנים מורים על אחד מכוחות הטומאה. וידוע כי 10 כוחות הטומאה כנגד 10 קדושות, כמו ששנינו בראש מסכת כלים, 10 קדושות מהם. אם כן, שיוד בני המן נהרגו ויוד ניטלו, לא בטלו כי עם 2 כוחות הטומאה. ולעומת זה, לא זכו רק לשתי קדושות מ-10 קדושות. אך באמת לא היו צריכים, כי 10 קדושות הן קדושה ראשונה, קדושת ארץ ישראל, קדושה שנייה, קדושת כרכים מוקפים חומה, ו8 קדושות הנשארות הן קדושת ירושלים, והר הבית, וחיל, והזרה וכולה. וידוע מה שכתב הרמב״ם, כי כל אלו הקדושות לא בטלו בגלות הראשונה, ולא היו צריכים לקדש, חוץ מקדושת ארץ ישראל וקדושת הכרכים הנ"ל שבטלו, ואותם הוצרך עזרה לקדש שנית. אם כן, אף 2 כוחות הטומאה הללו בטלו. ויותר כבר הייתה קדושתה מימי בית ראשון. והנה ביום י"ג נהרגו 10 בנים, ותכף זכו לקדושה ראשונה ביום שלאחריו. ולכך הפרזים עושים בי"ד. אבל קדושת כרכים לא זכו בו ביום. אמנם ביום י"ד שניטלו שאר 10 בנים, אם כן אף לקדושה שנייה שהיא קדושת כרכים. שהיא קדושת כרכים, לכך זכו ב-15 לקדושה ההיא, ולכך קוראים מהם בט"ו. מזה תבין למה דווקא הכרכים המוקפים חומה עם מות ישוע בן נון, כי הרי באמת אין בזה שום היגיון, אלא שאלה הדברים שבטלה קדושתם. בעיקר היה בשביל ארץ ישראל, כמו שכתוב בירושלמי, לחלוק כבוד ארץ ישראל, כי בהכרת, בעיקרת הרשעים, זכו לקדושת ארץ ישראל. כך קוראים מוקפים חומה עם מות ישוע בן נון, שלהם קדושה יתרה, קדושה שנייה, ולא זכו אליה רק לאחר שניטלו בי"ד. ואבן
כמה עמקו עניינים אלה. והנה אסתר ומרדכי, כל מגמתם הייתה, מגמתם הייתה בשביל ישראל. כמו שנאמר, נפשי בשאלתי, ועמי בבקשתי. והוא כמו שאמר דוד, אחת שאלתי מאת השם, אותה אבקש. המשך בעזרת השם יבוא מחר.